לעיסוי תינוקות ונשים בהיריון. את כל המידע שאני אפרט לכם בהמשך תוכלו למצוא באתר שלי, mclinic.co.il, באתר הפייסבוק ובערוץ היוטיוב שלי. אני מזמינה אותך להתפנק באחת מהתקופות הנפלאות בחייך. לעיסוי נשים בהיריון יש יתרונות רבים. משפר סירקולציה של הדם, עוזר בשרירים דפוסים, בכאבי גב, כאבי צוואר, בצקות, והכי חשוב, עוזר להירגע ולאזן את הגוף והנפש. כמה טיפים חשובים לפני שנתחיל. עיסוי נשים בהיריון מומלץ משבוע 18 והלאה, ואף במהלך הלידה. כמו כן, יש נקודות ספציפיות שניתן בעזרתם לזרז את תהליך הלידה. כל אישה שנמצאת במהלך הריון תקין יכולה לבצע את הטיפול.